לצלם גם אחורה, הרי התחילו לבנות עמודים באשקלון.
מתחילים את הרצח. לא, אתם צריכים להבין. עושים להם, למה? כאילו, מה, הייתם? צריכים להבין, הרכבת העולמי עובדת, ככה זה בעולמי. אנחנו עובדים לפי הבריטים, שזה הפוך. לא מאוד מעניין אותי, תגידי. אני לא מקשב הבריטים, לא, למה, מחר אני הולך לידי, אני לוקח מידה לגרמניה, שפתאום באמצע אני אפוך.
100 ומשהו, 200 אלף איש כאלה, כן? שולחים לקבל העלאה של איזה 10-15% בשכר, בגלל שהאנשים כאילו, אתה יודע, פוטרו. הוא אומר, זה דברים למשל שבחוק אני צריך להוציא עכשיו, שלמשל שזה יוקפא, או שזה לא יקרה. אתה מבין, אף אחד לא טיפל בזה. לעצמם? אף אחד לא מטפל בזה. מי יעשה את זה לעצמם?
שהוא נותן לי אישור שיצפצף, כמו שאצלי, שאתה יודע, יצפצף לי ה-500, שיצפצף, ייתן לחיצה שכאילו, אתה יודע, שישתיק את הקבל שלי, יש עשרה פנות. תנסה את זה. Thank you.
האנשים האלה שם.